וישר מקדם את פנינו ננו טמבל. ננו טמבל. והנה סבתא, שלום. שלום שלום סבתא, מה את עושה בחוץ? גרשו אותך? כלב טמבל. איזה פעולת זנב. הוא התנפל, היו כאן חברים של איתן. אז הוא אכל אותם? אז הוא התנפל על הילדות? עליכם הוא בטח לא התנפל, נכון? נו נו. הם הלכו כבר? שאני תכף יבואו, הלך עם איתן להביא את הפועלה. הביתה. הם נסעו לשטחים הכבושים, לפלסטין. כן. הסרוק שלך בטוח, גונן. כן, אני יודע. עכשיו דרכתי עליו. שלום. שלום, חיי, היום התגעגעתי לנכדים שלי, אמרתי, כולם עזבו אותנו. נטשו אתכם, לא משנה שהייתי אצלכם ביום שלישי. אני כבר יומיים מתגעגע. שלום, שלום דודות. מה העניינים? בסדר. דודה הזאת מרחוק, רק מציבי. מרחוק, די. רק מרחוק ורק בחושך. לי רק חצי עד השם. משפחת ישראלי, רק שמחה ואילולה. המצלמה תוכלת. נדיה. ביומן. שלום, שלום. הנה הדוד שלי, שלא ראיתי כבר שלושה שבועות. הדוד הצולע. בוא נעשה זום על הרגל. מכאן זה נראה כאילו חסר לך רגל, עכשיו רואים אותה. אוי, ראית מה יש לו ליד העין? מה שלושה? לא, אל תמתח לו את זה. אח. כלב אוכל. כלב אוכל אנשים. כלב טוב. כלב שמן. ראיתם פעם מישהו עולה במדרגות בקביים? עוד איזה מדרגות? ננו מתרגש. כלב רע. אולי, לא רופאים את זה, לא ללעוס חמור. הוא מצא לו מלא. זה צריך להיות בגובה שווה. תכף, אתה תראה את קומה. גדי, תוציא. יקצר לך את זה. הוא מבסוט, מקשקש בזמר. תראה לך מה זה. איך אתה שוכב? כולך מעוגה. תראה, שוכב ככה עם הידיים. והנה האקספלורר. האקספלורר הראשון בשילת. והנה הדירה, נתעד את הדירה. הדירה התת-קרקעית. מרובת התושבים. עכשיו הורדתי את הסטדי שוט כדי לחסוך את חייה של המצלמה, הבטריה הזוללת אנרגיה הזאת. מה זה, חדש המצלמה? כן, חדש, הגיע בקונטיינר. מה זה? פוסטו! נכון, פוסטו. היה לך גם אחר, היה לך קמון, פוסטו. לא? פוסטו, פוסטו, פוסטו! לי לא היה כלום, היה בעיה. פיידאו.